אוקיי, אז מה כל חברים, כאן מאוד בסרטון חדש, וזאת הפעם הראשונה שאתם בעצם שומעים אותי, ואם אתם כבר שומעים אותי, אז תדעו שכל הערוץ הזה הולך להיות על דברים מגניבים של ברול סטארס, והיום אני הולך להראות לכם שתי באגים נורא מגניבים שיש בברול סטארס, אז יאללה בואו נתחיל בבאג הראשון. האמת שזה לא ממש באג, אבל זה נורא מגניב. צריך ללכת לבטל פאס ולטיר הראשון שמקבלים בחינם, ולמשוך אותו נורא אחורה. זה נורא קשה, והנה אפילו אני קצת התקשיתי פה, אז צריך נורא להיות מטורף בזה, בוא נגיד ככה. והנה אפשר לראות גרביים של ספייק, ויאללה בואו נעבור לבאג הבא. אוקיי, אז בבאג הבא יש לנו את פרנק, צריך לעשות איתו ניסיון ולהוריד איתו HP עד שיהיה לך את האולטי, ובעצם ללכת למקום עם מלא מרחב, ופשוט הנה אתם רואים יש גם מקדימה וגם מאחור, וזה נורא מגניב, והאמת היא שזהו להיום. אז תירשמו לערוץ, שימו סאב ותשתמשו בזה, ויאללה ביי.